שלום לגולשי אתר אשקלונים, אנחנו נמצאים היום עם יושב ראש סיעת אחדות בתכלית, חבר המועצה והממונה על הנוער תומר גלם. שלום תומר. שלום לכם, שלום לאתר, שלום לכל האשקלונים שצופים בנו. תומר, אתה יצאת לפני כשבועיים עם הקמפיין החדש שלך, סיעת אחדות בתכלית למועצת העיר. ספר לנו קצת איך השגרה שלך, מה אתה כבר שומע ברחוב. קודם כל אני מאוד שמח באמת על היציאה לשטח. האמת היא שאני גדלתי בשטח והייתי כל הזמן בשטח, אבל היציאה לשטח באמת, אנחנו רואים איך את הנהירה של התושבים ואת הכרת הטוב באמת של על העשייה שהובלתי בקדנציה הנוכחית, ואני שמח על כך שבאמת אנשים באים ומתעניינים ומתחילים ותורמים. אבל אני רוצה להגיד שמטה המתנדבים שלנו הוא די גדול, ואני שמח על כך. אני רק מצפה ומאמין שאנחנו צריכים לעשות את הכל כדי להכפיל את העוצמה של העשייה הזאת, כי זו עשייה שבאמת הוכיחה את עצמה בקדנציה הקודמת. אם כבר בקדנציה הקודמת עסקינן, אז ללא ספק אתה התבלעת סביב שולחן הדיונים במועצה כמי שהוא לוחם חברתי. אחד המאבקים הכי גדולים בעניין החברתי היה גם בנושא תאגיד המים וגם בעניין הקהילה הנגישה. האם גם הפעם אתה הולך על הנושא החברתי? זה משהו שאתה חורט על הדגל של המפלגה שלך? תראי, לגבי זה של איך שהתנהלתי, אני נחשב כעוף מוזר בפוליטיקה המוניציפלית פה באשקלון. אני לא יודע מה זה קואליציה, מה זה אופוזיציה, אני יודע מה טוב לתושבים. ברגע שאני רואה שיש פרויקט שהוא לטובת כלל התושבים, אני שם בשבילם. גם אם אני יודע שאני צריך להיפגע ברמה אישית או ברמה המקצועית, מבחינת פוליטית, אני רואה לנגד עיניי רק את המטרה, והמטרה מקדשת את האמצעים. תראי, אני צעדתי 3 ימים לירושלים, היה לא קל, חשבתי שיצטרפו אליי יותר חברי מועצה, או בכלל ראשי ערים אחרים, ואני חושב שאם כולם באמת היו מצטרפים וצועדים איתי ביחד, אולי כן הייתה מתבטלת הגזרה. עד הצלחתי לשבת עם שרים כאלה ואחרים, אחרי צעדה של 3 ימים, והצלחנו להעביר את הפרויקט שהמדי מים באשקלון יוחלפו גם במגזר שהמצב הסוציו-אקונומי שלהם קצת יותר נמוך. אני חושב שזה טוב, אבל זה לא מספיק. כי אנחנו פה היום חייבים להסביר לתושבים, והתושבים חייבים להבין את זה. שהעוצמה של חבר מועצה עם 2 מנדטים היא טובה, היא לא מספיקה. כמו שצריכתי להשיג את הדברים האלה, היה אפשר להשיג הרבה יותר. תראו לעצמכם את תומר גלם של הקדנציה הקודמת עם 4 מנדטים. ברמת העשייה. ואנחנו יכול פה שעות לשבת ולפרט מה הובלתי בקדנציה הקודמת, אם זה הפעלת הגנים בחודש יולי, אם זה הפעלת הצהרונים עד שעה 5, אם זה מלחמה בנושא הנגישות. תראי, זה דבר שהוא נורמטיבי, כן, כאילו למעשה. אחת המועצות הכי זכורות זה שאתה בעצם סירבת לחתום על האמנה, ואמרת עד שאנחנו לא עושים, אני לא חותם. זה נכון. אני אדם שלא יכול לבוא ולשקר קבוצה כזו או אחרת, או להשתמש בה לתוך העניין. זה בסדר, זה נחמד, זה אפילו, איך שקוראים לזה במגזר של הנוער שלנו, שאני עובד מולם, זה סבבה, אבל אני לא אשתמש באף אוכלוסייה, כדי לקדם את האינטרסים הפוליטיים שלי, וראיתי בזה איזה מין סוג של קידום של אינטרס פוליטי. כי לא יכול להיות שאנחנו כעירייה לא ננגיש את חוף הים, לא ננגיש את הבריכה העירונית, לא ננגיש את היכל הספורט, ובסופו של דבר נבוא ונחתום על האמנה. את יכולה לחתום על האמנה ברגע שאת מיישמת את האמנה, ובמידה ולא, אז לא. אז כן נרתמתי למאבק. בהתחלה האוכלוסייה והמגזר של הקהילה הנגישה קצת כעסו עליי, אבל קראתי להם וישבתי איתם והסברתי להם את המשמעות, וכן הצלחנו להוביל פרויקטים, וכן העיר מתחילה, ואנחנו רואים את הפרויקטים את הנגישות, וכן הנכים יכולים לשחות בים, וכן הנכים יכולים להיות בבריכה העירונית, וכן הנכים יכולים לעבור במדרכה בלי לבקש עזרה מתושב כזה או אחר, כדי לטפס על מדרכה כזו או אחרת. כי הם צריכים את העצמאות שלהם, הם לא צריכים אנשים שיבואו ושיעזרו להם, הם אנשים נורמטיביים לחלוטין. אנחנו צריכים לתת להם את הכלים המינימליים, כדי לחיות את החיי היום-יום שלהם, והם לא ביקשו הרבה. זה המעט שבמעט. איזה נושאים אתה מרגיש שלא הספקת לקדם בקדנציה הנוכחית ושהיית רוצה לדחוף בקדנציה הבאה? תראי, אני רוצה להתייחס למבנים בבתי הספר. ישנם בתי ספר שהם נבנו משנות ה-60 וה-70 המוקדמות. אני חושב שצריך לתת את הדעת. לא יכול להיות שנבוא כל פעם ונעביר תקציבים של עשרות מיליוני שקלים, כדי לשפץ כל שנה בית ספר שנבנה משנות ה-60. זה לא לעניין. אני אתן לך דוגמה. עכשיו קיבלנו תקציבים לבניית ממ"דים.
הרי נראה לך הגיוני שיקחו 7 מיליון שקל, ישקיעו בבית ספר בממ"דים, יבנו את הממ"דים, שבית ספר לבנות עולה בסדר גודל של 27 מיליון שקלים. אני אומר, בואו, יש לנו 600 מיליון שקל תקציב פיתוח. בואו ניקח 10 מיליון מתקציב הפיתוח שלנו, נעבור למשרד החינוך, תאמין לי שכל שר החינוך יקבל את זה, נגיד לו, אתה מבחינתך, תתרום גם אתה את 10 מיליון שקלים לבניית בתי ספר, משרד הביטחון יקצו את 7 מיליון שקל, יהיה לנו גם בית ספר ממוגן, גם בית ספר שנעים להיות בו, גם בית ספר עם אולם ספורט, וגם לא לחיות במבנים מבילים. אין שום סיבה שבעולם שבית ספר רמב"ם או בית יחזקאל או אילנות או כל הבית ספר הישנים לא יראו כמו הבית ספר למחוננים. ולקחתי את חברי המועצה לסיור למי שהסכים, והראיתי להם עד כמה הדברים החומריים הם לא פחות חשובים מהנושאים שכולם מדברים על אחוזי הצלחה בבגרות. נכון, זה בסדר, וצריכים טאבלט לכל ילד, וגם זה בסדר. אבל עם כל הכבוד, בואו ניתן את הכלים המינימליים, את הכיסא, את השולחן, את הכיתה, את המיזוג, את הדברים המינימליים שכל ילד צריך כדי ללמוד בצורה נורמטיבית. תאמר, התחלנו את השיחה בזה שבעצם אתה עשית איזשהו מהלך חדש בבחירות האלה. באמת יש דיבור ברחוב על כך שאתם הולכים ומעצימים את הכוח שלכם. האם אתה באמת רואה את עצמכם כמי שהולכת להיות המפלגה החזקה ביותר? תראי, חד משמעית כן, אבל אני קורא פה באמת, וניתנה לה הזדמנות להתראיין, ואני שמח ששאלת את השאלה הזו. אני קורא פה לציבור. ישנה תופעה מאוד מדאיגה באשקלון של הקמת קבוצות, של, אני קורא להם הסנוניות, של כל מיני ראשי ערים כאלה ואחרים שמתמודדים, כדי להחליש את הסיעה החזקה. שתבינו, תושבים יקרים, מי שיפגע מזה זה אך ורק אתם. לא יכולה להיות סיטואציה שכולם יהיו 2-1-1-1, ויקנו את כולם בנזיד עדשים. פה נרקמה קבוצה איכותית וטובה, שיכולה לתרום, וגם שהוכיחה שהיא באמת הטובה מכולם, שיכולה לתרום בצורה מהותית ברגע שהיא תכפיל את עצמה. אני מאמין שנכפיל את עצמנו, אבל אתם כתושבים חייבים להבין שכל קול חשוב. יכול ליפול מנדט ולקום מנדט גם על 10 קולות. לכן אני קורא לכל התושבים. עשינו, אנחנו פה בשבילכם, אנחנו בהתנדבות מלאה, אנחנו באמת אוהבים את מה שאנחנו עושים, ואני בפרט, כיושב ראש הסיעה, אני קורא לכם לא לבזבז את הקולות, כמו שרוצים המתמודדים לרשות. פשוט להצביע לסיעה החזקה, שבאמת תוביל לשינוי אמיתי באשקלון. מעסיקה ומעניינת רבים, במי אתם תומכים לראשות העיר? תראי, אין ספק שכולם מחזרים אחרינו, כמו שאני חוזר ואומר, כסיעה חזקה שכולם רוצים שהחברים שבה יהיו ממותגים בקבוצה שלהם שתומכת בהם לרשות. אנחנו נתמוך במי שבאמת יבוא ויוכיח שהוא יכול לקיים את ההבטחות שאנחנו מבטיחים, כי את ההבטחות שאנחנו מבטיחים אפשר לקיים, ומי שבאמת יהיה קשוב למצב ולדרך שבה אנחנו הולכים לעבוד בקדנציה הבאה. תומר גלם, תודה רבה לך שבאת להתראיין אצלנו, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לכם, ותודה רבה לכם, קהל אשקלון.